אז מה קורה חברים? כאן נום גיים, והיום אני עם ניב ואריאל בן דוד שלי השיג את בולט. מאגדי חברים! ואחותי ניב השיגה את קרו מהקרדיטים, תודה לאל. באמת תודה לאל. יש לי את קרו עם הראש הזהב. שים את קרו באמת. טוב, אני אשים את קרו, תראו את הקרו עם הראש הזהב. איפה הוא? הנה הוא. זה לא ראש זהב. רגע. יש לך את הקרו מהבטל פאס, תקפי? מהבטל פאס. תראו. הנה. מהבטל טוב, יאללה. פאס. בואו נתחיל. יאללה, הנה המשחק. אנחנו ננצח את זה. ואני צריך... יאללה. 58. לא, יש את כולם. למה קנית את זה? אמא'לה, אני מפחדת. ממי? מה זה השטויות האלה? אתה פשוט צריך בלי להיתקע בשירות ובלי לעשות מה זה? ולרי לקפוטינה. אני 1000 עם בולט. אחי, אבל אין לך שדרוג. אם אתם אוהבים את הערוץ של נועם, ערוץ. את יודעת שהוא אפילו לא... הנה, ניצחנו בסבב. אני לא יודע למה הפסדתי עליהם. ניב, בחייאת, תרגיע שלי. אני לא יודעת אם אני יכולה להרוג את שלי, אתגר עליי. טוב, הרגת אותו. יופי. לא כזה חזק, חוץ מהאתגר שלי. אבל אני הרגתי אותו. מי? מה? אמרת לאריאל או לי? יש, ניצחנו... אני 2000 עם אתגר. רק מחדש אבל. אוי! סורי. סליחה. נחסיונר. מה לעשות? חזרנו אחרי משחק אחד קטן. לאחותי יש את הסצנה. אתה יודע שלי את הטרה. קארל. יש לי את הטרה החדשה. דינמייט. דינמייט. יש לי את הטרה החדשה. יש לא, לי תגיד, דינמייט. תמשיך את הסרטון ותראה להם. הוא תגיד. כבר באמצע. כן. כן. תשים אותה אז. אומייגאד. טוב, אני אשים מישהו אחר הכי טוב. צ'סטר. זה הכי טוב. הוא כן הכי טוב, נכון? לא. אתגר הכי טוב. טוב, אני שמה את צ'סטר ואני עדיין... יאללה, שימו מוכנים. מוכנים. יאללה. רגע, אל תשכחו לשים סאב, לייק ולהפעיל את כפתור הפעמון. אם לא ראיתם את הסרטון שהעליתי את מייזי ל1000, אז ממליץ לכם לראות אותו. הוא ממש מעניין. אני ראיתי דווקא טיפה ממנו. לא ראיתי רק את הקרב הראשון. אני לא ראיתי... אותו. זה באמת אחלה של סרטון. למה? ממליץ לכם לראות. ממליצים לכם. יותר נכון. כן. אבל למה... לא, הרגו אותי! 1-3, וואו, איזה כוחות. העלית את זה לזהב? העלית את רוזה לזהב? כן. לי יש סיפור. אני לא העליתי את זה. שמו לנו מישהו שקוראים לו רוברטו. רוברטו קרלוס. מי אכפת ידעת מי זה? לא, גלעד. כי הוא תמיד רוצה בפיפה לשחק באקסבוקס עם רוברטו קרלוס. רוברטו קרלוס. ניב לא כל כך אמורה לדעת מי זה רוברטו קרלוס. כי... לא, בגללי זה... יאללה, עכשיו המשכנו, יאללה, שימו רדי. טוב, נו. מי שעוד לא נרשם, אני מקווה שירשם. למה נועם אמור להיות עם שתי פליי בטנים בבית? אחד של המיליון. סתם. ואפילו לעקוף את מיסטר ביסט. אתה לא צריך להתקרב לטלפון שלו, פשוט לדבר. בזה היא צודקת. מה? בזה את צודקת. שמו לנו מישהו שקוראים לו פלאקו וואי וואי. פלאקו.
יש לך אותו. הנה, הרגת אותו. באמת יש לך אותו בטח. פלנקה וואי. יש לך אותו. גול פה תורה. טוב, הנה. הרגו אותי. איזה שחקנית את נהיית. במה? שתינו נשארנו. לא, לא כזה טוב, גם סוף בה. עוד משחק מחדש. משחק מחדש, טוב. לשחק מחדש. עושים עכשיו מלא לשחק מחדש. יופי. אבל אין לי פרסום. רוצים לעשות את הסרטון שלא יהיה לנו שממים ושאני אעלה ל-800 אז נמשיך? יאללה. יאללה. יצא לי הרגע אגדי, מבטיח לכם, ויצא לי, נכון יצא לי אגדי הרגע, נכון יצא לי אגדי הרגע, ויצא לי זה מבאס רצח. לא יהיה כאן הולכת עליה. יש לי את הסקין הכי יפה לברוק. יש לי סקין טוב לברוק, תסתכל. תסתכל, יש לי את הסקין הכי יפה לברוק. יש לי גם את הפאור רנג'ר חזב, תסתכל. מה? גם לי יש את האדום, אין לי בדיוק. יש לי גם את הזהב. אבל אין לך את ברוק אקר צבעוני. נכון, יש לי אותו. אין לך את ברוק האקר הצהוב, אין לך את ברוק האקר הכחול. זה ברוק האקר. זה ברוק אקר. ברוק האקר הצבעוני זה הכי יפה. יאללה, שימו מוכנים כבר. אין לך את טוב, האנק. אין עוד לך את חזרנו. הסקין טוב להאן. טוב, החלפנו כל אחד דמות בגלל שאני רוצה לעלות עוד מישהו ל-750 ואז יש שם ל-1000. מישהו ל10 גבי. כי יש לי סקין. יאללה, מתחילים. את ריין זיוון. בא לי כבר לעלות ל-80,000 גביעים. פשוט אנחנו עדיין בבית מלון, כמו שאתם יודעים. העליתי כבר כמה סרטונים. אז אני כבר לא משחק כל כך ברולסטארס בבית מלון. ואחר כך יש לי קייטנות. כאילו טיולים, לא קייטנות, סליחה. כן, רוב הזמן אנחנו באמת בברכה. אבל יש סוני. לא רואים אתכם. לא רואים אתכם, אל תדאגו. אני עשיתי את האולטי. לא ואני. זה כן בסרטון, כן? כן, אנחנו בסרטון. אם אתה יודע כבר. שיט, אני want HP. פיצץ אותי. מה אתה פורס אותה, מרי? תודה להתאבד למשכן. בום. בום שתמת. בום. צצה. איך הם רואים אותי? אני בתוך ההתקפה. מה, אתה בתוך השיחים? הסופה. בואו תשמעו. הסופה? אני לא יודעת אם הם... גם אותי רואים, גם אותי. אויה, ניצחתי, שסחבתי את כולם. משחק מחדש? משחק מחדש. לא, מחליפים. לא. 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 עשינו כבר משחק מחדש. כולם לרקוד. אתם יודעים יום יום. בדרך ל100,000. אני כבר רוצה להגיע ל100,000. ואני רוצה להגיע. יו, עכשיו אנחנו מחברים, מעלים סרטון שאנחנו במדורה, אז ביי. ממשיכים את הסרטון של המדורה. היינו קצת בברולסטארס ועכשיו הולכים למדורה. ביי. עכשיו אנחנו במדורה, לקחנו צ'יפון מרשמלו, נחזור לכם אחרי שנוכל. ונגיע נראה לכם את זה קצת צרוף ונחזור. כן, ביי.
בוא נגיד שהמרשמלו קצת שרוף. והנה, בוא נגיד שהמשהו קצת שרוף. טוב, נחזור לכם אחרי שנעשה את ה... נלך לסרט, ביי. צריך לקרוא לכל פרק. אנחנו עוד שנייה מגיעים לסרט של קונג פו פנדה 3. האגדי, סתם. אבל בקיצור אנחנו היינו קצת במרשמלוז. אתם יכולים גם לראות. הנה המרשמלוז שלי. תראה. הנה המרשמלו. הנה זה. תראה שוב. מרשמלו. קונג פו פנדה 3 זה כלום. קונג פו פנדה 3. וקונפוקן. על מסך. עצום. טוב, יאללה. ביי, זה הסרטון. להיום. ביי. תרשמו לערוץ. ותתנו לייק.